טעים לך האוזניים שלי? אימא, טעים לך? ריקו, בוא הנה. ריקו. ריקו, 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 ריקו. לא, לא, אני לא נותן. ריקו. ריקו. אני ממזרו. ריקו, בוא הנה. בוא הנה. אתה עצבני, ריקו? תן לו חתיכת לחם. לא, לחם לא, אגוזים. לא, תביא לו חתיכת לחם, תביא לו. נראה מה היא תעשה. נהיה חברים, מה? קח לי. קח. קח. קח לי. קח. רוצה יד שלי, נו. קח, ריקו. קח. יופי. תאכל, תאכל. קח. ריקו. ריקו, בואי, בואי, בואי. ריקו, בואי. בואי, ריקו. קח, קח. ריקו, לא לכנס. בואי. ריקו, בואי. ריקו, בואי. בואי, אני הולך. ריקו, אני הולך. ריקו, אני הולך. ביי.